נועה רוצה אופנוע, כתבה ריקי זקן. סבתא הגיעה לבקר. סבתא הביאה לנועה קטר ורכבת. אבל נועה למקטרת. נועה רוצה רק אופנוע. אבא חזר מהעבודה. אבא הביא לנועה הפתעה. בובה פוקחת עיניים וסוגרת, אבל נועלה מקטרת. נועה רוצה רק אופנוע. והנה אמא הופיעה, ומה בידה? קופסה קטנה נוצצת, ובתוכה טבעת. אבל נועה רוצה רק אופנוע. בצבע אדום ולבן, עם שני גלגלים ופנס אחד. מלאך נועה, מדוע את חולמת על אופנוע? צחקה נועה, אני רוצה אופנוע, כי זה חרוז של נועה. צחקה סבתא, אבא צחק. אמא אספה את כולם ואמרה, נועה גם חרוז עם קולנוע. ניסע כולנו לקולנוע, נצפה בסרט על אופנוע.